הראשונים, אולי רק אברהם גרנט וווסטהאם מסוגלים להפריע לה. כן, אבל המשחק איפה? בצ'לסי או באפטון פארק? עכשיו זה כבר יהיה קצת יותר קשה. אבל עדיין, הגיעה מוכנה, אין מה לומר. לעונה הזו. ומה שחסר לנו בחגיגה של צ'לסי זה שער של בניון. עכשיו אנלקה. הכדור עובר על פררה. מעביר את זה ליוסי בניון! יש לנו את זה! יוסי בניון עם שער 60 במשחק 6-0 צ'לסי. בניון, ביקשנו, קיבלנו, חגיגה מושלמת, 9 שערים בשני משחקים לצ'לסי. פררה, תודה לך על הבישול הנהדר. יוסי בניון, פיק טויק אל הפינה. המחמאות לפררה, שוב, המחמאות לאנלקה שמוציא את פררה לשטח החופשי. פררה רואה את יוסי, כדור רוחב, כדור נכנס, כבש 2 שערים כי הוא היה פשוט על המגרש 20 דקות. יוסי רק 10 דקות, אז הוא הצליח לכבוש רק שער אחד. לצערנו, מייק דין ישרוק לסיום עכשיו. חבל, כי הוא היה קרוב לעוד אחד הרי. טוב, אז אנחנו עם שישייה, בדיוק בשניית הסיום. בניון מרשית ועושה לנו טוב על הלב.